השראה גדולה, נכון, של האדם שמחו. היו לי פוסטרים בחדר שלו, והייתי רוצה לבקש מכם ומכן משהו. הייתי רוצה לבקש שאם נוכל כולנו... רגע, אם אני אבקש משהו, תגידו כן. כן! בטוח? כן! אוקיי, אם תוכלו בבקשה לשבת. לרגע. כולם, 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 גם לאחור, לשבת ולרגע. שנייה. גם אתם שם, רגע של הדנחתה. איך הם מגוחים? היום אני משובח את זה. למה כולם מקשיבים לה? זאת הופעת הבכורה של עמרי אריתאה. אני יכולה עוד גיטרה לשמוע? אז כן, מה אתם את זה? Love me tender.